אין ספק שחוסר ודאות פיננסי משליך על הרווחה הנפשית כאשר אנחנו מאותגרים על ידי איומים נפשיים נוספים. הקשב והאנרגיה הקוגניטיבית שיש לנו נאלצת להיות מחולקת גם כדי לטפל בחרדות ובאיומים ובלחצים שיש לנו מתחומים אחרים וגם להיות מוטרדים נוכח אי ודאות כלכלית שמאיימת גם עלינו וגם על, כמובן על בני ביתנו ולכן יש חשיבות גדולה לכך שהמצב הכלכלי יהיה יציב, שהציפיות להשתפרות המצב הכלכלי יהיו מבוססות, שיהיה אמון בקובעי המדיניות הכלכלית שהם יוכלו לנווט את המשק ליציאה מהמשבר ולפריחה בתום המשבר שיהיה אמון רב יותר בקובעי המדיניות שהם ידאגו לעסקים קטנים, לעצמאים וגם למשקי בית שנקלעים לקשיים חריגים, זאת אומרת כולנו נקלעים לקשיים בעקבות המצב, אבל לקשיים חריגים שמאיימים על האסנס של משק הבית או של העסק. ולצערי במדינה שלנו יש חוסר אמון מופגן גם בקובעי המדיניות הכלכלית וגם ביכולת המקצועית, שלא לדבר על הרצון, ביכולת המקצועית של הממשלה לטפל מבחינה אזרחית בהשלכות של משבר כל כך קשה, אם זה בתחום הבריאות, ואם זה בתחום הרווחה, ואם זה בתחום התחבורה, אפילו עניין של הסעות של חיילים הביתה נקלע לסיטואציה של דיון וויכוח. יש פה תחושה עזה שאין מי שידאג לנו. עכשיו, כמובן שהמשבר של השביעי באוקטובר גם גרם לחרדות איומות בקרב רבים מאוד באשר לעצם החיים. בעצם העובדה שהמדינה לא הייתה קיימת במשך מספר ימים, שהצבא לא היה קיים במשך שעות ארוכות מאוד, ושכמות כל כך גדולה של אזרחים נשחטו במיטות שלהם. כל הדברים הללו מעמיסים חרדות ומסע נפשי. שילווה אותנו עוד הרבה מאוד שנים. בשעה שהממשלה מתקשה מאוד לקחת אחריות, ואפילו אם היא רוצה, היא מתקשה לבצע, זה מחייב אותנו, האזרחים, לקחת אחריות יותר גדולה על גורלנו. אני, מטבע הדברים, אתמקד באחריות הכלכלית. עכשיו שים לב שבישראל, בניגוד למקובל במדינות אירופה וארצות הברית, תלמידים בבית ספר לא לומדים חינוך כלכלי בסיסי. ולכן רמת החינוך הכלכלי של אזרחי ישראל נמוכה מאוד, דווקא במקום שבו הצורך בידע כלכלי בסיסי, הצורך בחינוך פיננסי בסיסי, הוא הכי גדול במערב. הרי אין מדינה שיותר קשה לחיות בה מבחינה כלכלית ממדינת ישראל. המדינה שבה עובדים הכי הרבה, לומדים הכי הרבה, מרוויחים הכי פחות, משלמים הכי הרבה מיסים, ובסוף... נחנקים בסופר במחירים שהם 30-35 אחוז יותר יקרים ממדינות המערב המובילות. אז הצורך בחינוך בסיסי הוא משמעותי. עכשיו, יש קורסים רבים לחינוך פיננסי בסיסי, כולל תכנים חינמיים לא מבוטלים שנמצאים באינטרנט. עכשיו, אני לא מדבר פה על מדע אטום, לא צריך פה תואר ראשון בכלכלה או בחשבונאות, אבל צריך לדעת לבנות תקציב, למשל, למפות את ההוצאות השוטפות שלך ולדעת כמה אתה מוציא על תחבורה, כמה על תקשורת, כמה על מזון, כמה על משק הבית, כמה על פנאי, כמה על אנרגיה. הסרה או תריסר, הסעיפים הבסיסיים של כל ההוצאות שלנו, כמובן פיננסים וביטוח ובנקים וכן הלאה, ולבדוק האם ההוצאה היא הגיונית, הנתח ההוצאה שמוקדש לאותו ענף הוא הגיוני וסביר? האם סך ההוצאות בקורלציה הגיונית לרמת ההכנסות? האם אתה חוסך בכל חודש סכום נאות כדי שבעת פרישה או בעת משבר, עזוב פרישה, פרישה זה רחוק, בעת משבר יהיה לך מקור נוסף להשתמש בו? האם ההוצאות שלך הן הוצאות שאתה מבצע תחת צורך, רצון או חיוניות? האם כל הוצאה אתה חיוני לך או שאתה רק רוצה אותה? האם חיוני לבצע אותה עכשיו? האם בדקת אלטרנטיבות? האם רכשת, למשל, מנוי לטלפון סלולרי, שרכשת לפני מספר שנים שירות סלולרי, תחת מבצע שנגמר מזמן, ואתה שכחת לבדוק האם אפשר לקבל אלטרנטיבה למחיר, וכן הלאה וכן הלאה. כללים בסיסיים, שהאמת שכל עסק קטן אמור להשתמש בו. אבל בימינו, כדי לנהל משק בית במדינת ישראל, אתה צריך רמה של עסק. עכשיו, אנחנו רואים שמעבר למשבר והשלכותיו על כל משקי הבית, יש כמה מאות אלפי משקי בית שסובלים ממשבר דרמטי. אם זה משפחות של מפונים, שמקור הפרנסה שלהם התרחק או הושבת לחלוטין, אם זה משפחות של מילואימניקים, שהם עצמאים ולכן העסק פשוט מושבת, או אם זה עסקים קטנים שרמת הפעילות הכלכלית שירדה הורידה להם את ההכנסות בשעה שרמת ההוצאות ממשיכה להיות גבוהה והריבית ממשיכה להיות גבוהה ולכן הם נקלעים לקשיים. כל הנושאים האלה הם דרמטיים במיוחד על כמה מאות אלפי משפחות בישראל. ובהם צריך לעשות טיפול נקודתי. עכשיו הממשלה משתדלת לעשות זאת, ופה אפשר לתת לה ציון לא רע בנושא של תמיכה בעסקים. היא התוותה מתווה סיוע נדיב למדי, יותר נדיב אגב, ממה שהיה בקורונה, ובקורונה סך הכל הסיוע לעסקים הוכיח את עצמו, אנחנו יצאנו ממשבר הקורונה בצורה טובה. אבל גם פה אפשר תמיד להשתפר. למשל, מתווה הסיוע לעסקים חילק את הכסף בין עסקים קטנים לעסקים שגודלם עד 400 מיליון שקל מחזור. עכשיו, זה לא הגיוני. לא הגיוני. עסקים של 400 מיליון שקל מחזור נהנים כבר מהטבות מס, חלקם גם מחוסר התחרות שיש במשק, כך שהצורך לסייע להם הוא יותר מצומצם, והיה צריך למקד את הסיוע. בעסקים שהם עד עשרה, עשרים מיליון שקל לכל היותר, ואז יכולנו להקצות את כל הכסף על מספר יותר קטן של עסקים ולתת סיוע נדיב יותר. תחום נוסף שהממשלה מפגרת ברמת הביצוע הוא הסיוע לרשויות מקומיות. למשל, תן דוגמה, העיר נתיבות שהממשלה מסייעת לה באופן שוטף, ולא רק לה כמובן, בתחום של בריאות הנפש כתוצאה מהחשיפה לאיומים ולרקטות לאורך שנים. הסיוע המצומצם שהיא קיבלה לאורך השנים לא גדל בעקבות המלחמה. האם סביר שסיוע מצומצם למערך בריאות הנפש בעיר נתיבות יספיק בעקבות מאורעות המלחמה? מאורעות המלחמה? הרי ברור שערים כמו אשקלון ונתיבות ואופקים זקוקים, לס וכמובן יישובי העוטף, זקוקים לתגבור דרמטי. בתקציבי התמיכה של מערך בריאות הנפש בעקבות החבריות האיומות שהם עברו. והדבר הזה עדיין לא מתבצע. או העיר אילת, שאוכלוסייתה הוכפלה במפונים, עדיין לא מקבלת את הסיוע הנדרש כדי שהעירייה תוכל להפעיל את המסגרות החינוכיות והרווחה וכן הלאה וכן הלאה, שנדרש במשבר הזה. אז אנחנו רואים שהממשלה עדיין מתעכבת. עוד תחום שהוא... מדאיג במיוחד, הוא חוסר הרצון של הממשלה לטפל בגירעון המבני שלה, לא בהוצאות החד פעמיות של המלחמה, בגירעון המבני שלה שהלך והתרחב עוד לפני המלחמה ובעקבות המלחמה צפוי להתרחב עוד. הגירעון המבני הזה מקשה על הצרכנים, על משקי הבית, על כולנו בשני היבטים. ראשית, כשאנחנו רואים גירעון כל כך גדול, ושוב, אני לא מדבר על ההוצאות החד פעמיות של המלחמה, אלא הגירעון המבני השוטף. כאשר הוא כל כך גדול, אנחנו מיד כולנו חוששים שהממשלה תעלה מיסים. ואם היא תעלה מיסים, ההכנסה שלנו תקטן והחרדה הכלכלית שלנו תגבר, ולכן אנחנו מקטינים את ההוצאות, הוצאות משקי הבית, מקטינים את הצריכה, מאיטים את הפעילות הכלכלית במשק, והנה גלגל קסמים שלילי של כדור שלג שהולך ומתדרדר. והדבר הנוסף הוא שב... את גירעון כל כך גדול, בנק ישראל יתקשה מאוד להוריד משמעותית את הריבית. ואז סביבת ריבית, שהיא גם כך מאוד גבוהה, אם היא תימשך לאורך 24, ואפילו מעבר לכך, זה כמובן יטיל מסע כבד על ציבור נוטלי המשכנתאות, על העסקים הקטנים שהחובות שלהם הולכים ומאמירים, והחובות של כולנו בעצם. צריך לזכור שהחוב של משקי הבית הגיע לשיא של כל הזמנים. כל משק בית בממוצע חייב 50% מההכנסה השנתית שלו, וזה דבר שלא היינו רגילים אליו לאורך הרבה שנים, והגענו לשיא בתחום הזה, אבל הפעם הגענו לשיא בהיקף החוב, כשהריבית מאוד גבוהה. וחוסר הרצון של הממשלה לטפל בגירעון שלה יקרין על כך שנשלם על החוב הגדול הזה גם ריבית גבוהה לאורך הרבה זמן.